אוקיי, יוצאים החוצה. זה לצד הזה. שימי את הרגליים. פספר שימלא את החלל הריק. טוב, מה? לא, לא את זאת. ממש ממש לא. למה מבוגרים תמיד מצלמים תמונות של ילדים עם ספגטי על הראש? אני רוצה לראות את פיל. תראי לי את פיל. אוקיי. תתכונני. הנה פיל! עכשיו הכל חזר להיות כמו קודם. אני יודעת, הוא נראה כמו פיל, אבל הכל שונה עכשיו. סוזי, אני חושבת שאני מזהה את האח שלי. פיל, כמה אני שמחה לראות אותך. אני מכיר אותך. זה לא מצחיק, פיליפ. לא קוראים לי פיליפ, אני וויליפ. ומיד. אני יותר מה שלך, זוכר? אנחנו אוהבים את אותם הדברים. בוט, ספרדים, ופל בחיתול. הנה, תיתם. דוחה, אני לא אוהב ופל בחיתול. או לחלוק. ומה עם למי, אה? הבובה הכי אהובה עלינו שקיבלנו כשרק נולדנו. אה, לא שמעתי על אף אחד בשם למי. יש לי את אוסקר, והוא רק שני. ואני די בטוח שאימא שלי הייתה מספרת לי אם הייתה לי תאומה. אימא שלך היא גם אימא שלי. איפה היא? היא תזהה אותי. תשאלי אותה, יושבת שם. בוא נלך, פיל. אני וויל. או, שלום לך, מתוקי. וואו, אתם נראים כמו תאומים. אנחנו צריכים לזוז חמוד, הגיע הזמן לגלידה, ואתה נוהג. היה נעים להכיר אותך, נתראה. או שלא. אתה הולך, אתה לא תישאר ותשחק איתי. מה? אין לנו כלום במשותף. מוכן, וויל? פיל ואימא הולכים לאכול גלידה ולעשות כיף בלעדיי. איפה אני? איפה פיל? גם הוא נמצא פה. זה תלוי בך. אני רוצה את פיל בכל התמונות. בבקשה, סוזי, תחזירי אותו. תחזירי אותי, תחזירי אותי. פיל, זאת אני, ליל. אני לא החברה הכי טובה של אנג'ליקה, ואני לא רוצה שני מרשמלואים, ואני לא אוהבת את אוסקר. אני אוהבת את למי, כי הוא שלנו. הנה. אוקיי, תודה. מי זה אוסקר? הקטנטנים שלך בסדר גמור. היי גורים. וללילי יש שן חדשה. מה זה? אליסבת. לפיליפ יש שיער חדש. הוא גדל כל כך מהר. שיער חדש, אה? יודעת מה זה אומר? תגידי שלום לאחיך הגדול. טוב, חזרה לסיפור. בוא שב איתי.